השבוע בסדר חברתי. המגורים הראויים של מהגרי עבודה בחקלאות. לא תהיה בוכון תצא סיפה, מה, לא יתנה, אתה לא יכול. מעמד לא בריא, על הזכות לבריאות של נפגעות חוק האזרחות. אולי אני לא עמדיש אולד, פווג'הת מושקלה טביה, אני אנג'ית עזרה, תלובו מני מבלג מוקניב ג'דן. פמגדרתש. הצבא כקרש קפיצה לחברה הישראלית, האומנם? בלי הצבא זה כן היה אפשרי, אבל זה הולך להיות אפשרי עם רמת חיים קשה. נבי סמואל, כפר בכלוב. למי יש תעודת אנרכיסט? מי אתם, אני שואל? עוד הפעם, אנרכיסטים או לא אנרכיסטים? בשבת מצטרפים לעובדות הסיעוד במאבקן. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. החזאים מכינים אותנו לבואה של סערה נוספת. אך ישנם אלה שאינם יכולים להתגונן מפני מזג האוויר הסוער, מאגרי עבודה, המועסקים בשטחים פתוחים וחיים בתנאי מגורים קשים. רק לאחרונה בית הדין האזורי לעבודה הרשיע את פירות אלפסי, חברה לאיבוד פרדסים ושיווק פרי אדר, שהתרשלה בעמדת תנאי מגורים הולמים לעובדים. בתחילת השבוע ביקרנו 15 מאגרי עבודה תאילנדים המועסקים בחממות מושב תקומה שבדרום, מתגוררים בתנאים לא ראויים וחוששים מאוד מהסערה המתקרבת. แล้วแต่บุคคลจะใส่เสื้อผ้าเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ละคนซื้อเองเสื้อผ้าซื้อเองมีน้ำหยดบังคารั่วระบบไฟมันขึ้นอยู่กับนายจ้างนายจ้างต้องมาให้ช่างมาตรวจสอบเรื่อยครับต้องก็ไม่มีช่างไฟมาแล้วบางครั้งก็ทำกันเองAvdim panu lekav laoved וזה ערבת יושבת ראש הוועדה לבעיית העובדים הזרים. כן, זו אינה טעות, כך נקראת הוועדה. חברת הכנסת רוזין הגיעה להתרשם מתנאי המגורים מקרוב. ביום רביעי זה מגיע שר החקלאות אליי לוועדה, והיה לי חשוב מאוד לראות בעיניים מה, כיצד תנאי המגורים של העובדים, לשמוע מהם, האם יש בעיות, קשיים, אנחנו לא יכולים להתייחס אליהם כעבדים. עובדים שחיים בקרוונים מאופשים, שכבר מזמן פג התוקף שלהם, גג לא גג, מכוסים בניילונים כדי לנסות איכשהו להגן מהגשם, בלי אמצעי חימום, בלי אמצעי קירור בקיץ, המטבחים מאולתרים, ויש שירותים אחד ומקלחת אחת להרבה עובדים. מהסיור במקום עולה כי העובדים חשופים גם לירי פגזים מעזה בזמן העבודה בשטחים הפתוחים. הממד שהותקן מסוגל להכיל רק 5 מהם בעמידה, והיתר נעזבים לגורלם. הזכות לטיפול רפואי במחיר סביר והגיוני נראית לנו מובנת מאליה. כך גם יכולתנו לסייע לבן הזוג בתקופת מחלה. אבל המקרה של לילה רנם מהכפר זומר חושף שזכות בסיסית זו אינה ניתנת לכולם. بعدين احنا من ناحيه صحيه كمان زوجي اخي بتقدم من التامين الوطني معاش بسيط جدا بعتبروه غير متزوج رغم انه في عقد زواج فهذا غير معترف فيه كونه ما في هويه اسرائيليه ثاني اني بالنسبه لي ما بسمحوا لي بقياده سياره كونه جوز اخي فهالشيء صعب يعني انه ما بقود سياره نتامل انه يعطونا شوي من القانون يسمحوا لنا بقياده السيارات على السنه الجديده لا يصير الشيء ابسط بدرجه اولا انا ما عنديش اولاد فواجهت مشكله طبيه اني انا جيت ازرع طلبوا مني مبلغ مكلف جدا فما قدرتش בישראל נמצאים כ-20,000 פלסטינים חסרי מעמד, רבות הן נשים פלסטיניות שנישאו לאזרח ישראלי. הנשים שנותרו ללא גישה לשירותי בריאות ורווחה היו במרכזו של הכנס מעמד לא בריא, שדן באפשרויות לתיקון המצב. אחת הנשים העידה ברעיון שבחודשים האחרונים בהיריון שלי בביתי הייתי מרגישה כאבים אבל לא יכולתי ללכת לביקור רופא. אז פשוט לא הלכתי. אישה אחרת, חולת סכרת למשל, העידה שבהתחלה היא הלכה ורכשה ביטוח בריאות פרטי, היא לא יכלה לתחזק את זה כי זה מאוד יקר כלכלית. אני אנחנו طبعا מליינים משاكل بس هالشيء ما بيوقفنا ولانه بنضلنا انا 10 سنين لحصلت على الاقامه بترك كل الابواب لاوصل. בארגון רופאים לזכויות אדם דרשו לנתק את הקשר בין מעמד אזרחי לזכויות חברתיות וביקשו ששרי הרווחה והבריאות יפעילו את סמכותם ויאמצו מודל של תושבות חברתית לעשרות אלפי אנשים, הגברים והמשפחות נפגעי חוק האזרחות. ולכתבה המרכזית.
קבוצות מיעוט כגון אתיופים, בדואים או דרוזים מנסים להשתלב בחברה דרך השירות הצבאי. אך מסתבר שההדרה בחברה שלנו חזקה יותר אפילו מהאתוס הצבאי. על הצבא כקרש קפיצה לחברה הישראלית בכתבה הבאה. מקובל לייחס לשירות הצבאי הכנה לחיים, במקרים מסוימים גם הקניית ניסיון וכישורים מקצועיים. גם אתוס כור ההיתוך נקשר בשירות בצה"ל, כשישראלים מקבוצות שונות בחברה נפגשים ונוצרת סולידריות לאומית, אחוות לוחמים. התלווינו לצעירים דרוזים בדרכם למכינה הקדם צבאית. חשוב לי לשרת בצבא, כי זה, קודם כל זה קשר של הדרוזים למדינה, מקום המדינה ועד עכשיו. מעט. קח פיקוד, אתה אחראי על הקבוצה. קודם כל זה קריירה. זה והופך אותך לבן אדם, למנהיג. זה כבוד לשרת המדינה ולהמשיך במסורת של הסבא והאבא. קודם כל השירות הצבאי היום לכולם הוא כרטיס כניסה לחברה הישראלית. על אחת כמה וכמה שזה מדובר ליוצאי אתיופיה, שהם מחפשים כל הזמן דרכים כן להשתלב בחברה הישראלית. זאת קהילה מאוד ציונית, אוקיי, שמחוברת לארץ ישראל, לאדמת ארץ ישראל, והיא רואה בתרומה שלה חלק מבניית מדינת ישראל. שיעור הגיוס בקרב יוצאי אתיופיה הוא גבוה מהממוצע של כלל החברה הישראלית, כיוון שהם רואים בצבא באמת תחנה שמאפשרת להם את מה שנחשב ככרטיס כניסה לחברה הישראלית. בלי הצבא זה כן היה אפשרי, אבל זה הולך להיות אפשרי עם רמת חיים קשה. עומר סעד, צעיר דרוזי, החליט דווקא להתעמת עם המערכת ולסרב להתגייס דווקא על רקע היותו דרוזי. לכת חדם על עדיד משבב נאזם חנון תשניב לשבר, פעלה מה זה חסל? תמיס في جميع المجالات قرانا افقر القرى صدرت اراضينا لا يوجد خرائط هيكليه لا يوجد مناطق صناعيه نسبه خريجي الجامعات من قرانا من ادنى النسب في المنطقه نسبه البطاله في قرانا من اعلى النسب لقد ابعدنا هذا القانون عن امتدادنا العربي יש קולות בקרב יוצאי אתיופיה היום ששואלים שוב ושוב אם יש גזענות, אם יש דעות קדומות ואם יש בורות כנגד יוצאי אתיופיה. שואלים את עצמם בעצם למה לשרת בצבא, למה לתרום לחברה הישראלית שמדירה אותך, ששונאת אותך, שלא מעסיקה אותך, או אם מעסיקה אותך, לא נותנת לך שכר הולם, לא מקדמת אותך בעבודה, אז למה לשרת? למה אני צריך להיהרג למען חברה כזאת שמדירה אותי? דרוזים ובדואים זו דוגמה מצוינת למי שכן תורמים תרומה כזו או אחרת ודווקא לליבה הלוחמת של הצבא, ומגלים מציאות מאוד עגומה כאשר הם חוזרים חזרה לעיירות שלהם, חלקם אפילו עיירות שעצם קיומן לא מוסדר כחוק, ראה המקרה של, של התיישבות הבדואית בנגב. אז איך זה שמכלל תופעות הסרבנות המוכרות לנו, אנו לא שומעים על סרבנותם של אזרחים מהקבוצות המודרות והמוחלשות בחברה? הם לא נמצאים במקומות שהם בהם הם שותפים לשיח שאולי כדאי לבחור מסלול אלטרנטיבי לתרומה. הם לא שם, הם לא במקום הזה עדיין. הם במקום של לראות בצבא דרך, הזדמנות, קפיצת מדרגה בהוויה החברתית והאישית שלהם, שתוביל אותם למקום טוב יותר לאחר השירות הצבאי. העניין של סרבנות כאקט חברתי, פוליטי, שייך לאוכלוסייה מאוד מאוד מסוימת, בעלת גוון ומעמד סוציו-אקונומי מאוד מסוימים, שהיא האוכלוסייה האשכנזית, שלהם יש גם כלים למוביליות, כלים אחרים למוביליות, והם יכולים להסתכל על המציאות בצורה קצת יותר רחבה. הצבא לא משנה את המבנה החברתי ואת הריבוד שלו. קבוצות מיעוט בחברה שמשרתות בצבא לא זוכות לאיזושהי מוביליות חברתית או איזשהו שינוי ממה שהיה בלי זה, וקבוצות מוביליות כן ממשיכות להיות במוביליות עם הצבא. אז התפיסה הרווחת לפי הצבא משפיע על יכולתם של החיילים המשוחררים להתקדם בחברה, כנראה לא עומדת במבחן המציאות. לעומת זאת, ישנה שכבה דקה של אנשים שדרגת קצונה בחירה בצבא שימשה עבורה מקפצה לעמדות קבלת החלטות גם בחיים האזרחיים, כמו ראשי ערים, מנהלי תאגידים או שרים בממשלה. אני פוגשת גם באנשים שאומרים, וואלה, זה איש צבא, הוא גנרל. מן הסתם, תמיד נותנים להם איזשהו ככה קרדיט. אם הוא יכל להיות מפקד בצבא, אז הוא יכול גם לנהל עיר. זה מתבטא לפעמים באופן אפילו אירוני, בזה שמפקדים בכירים הופכים להיות מנהלים, והם מגלים ככישלון, כי הם לא מסתגלים לתרבות ניהול
יותר פתוחה או יותר דמוקרטית. התופעה שבה גנרלים בצבא הופכים למנהלים בחיים האזרחיים מתבררת כאחד המנגנונים המסייעים להנציח לא רק את שכבת מקבלי ההחלטות, אלא גם את עצם תפיסת הצבא כתנאי להשתתפות בחברה. אכן הצבא מהווה קרש קפיצה, השאלה רק למי. ולנושא אחר, דמיינו לעצמכם את החיים במקום שבו אין לכם אישור לשהות. קרובים וחברים לא יכולים לבקר אתכם בגלל מחסומים וחומות. כדי לצאת לעבודה אתם צריכים לבזבז שעות במחסומים. כדי לנטוע עץ אתם צריכים היתר מבית משפט, שלא לדבר על לבנות. זה המצב בכפר נבי סמואל. בסוף השבוע ביקרו בכפר פעילות ופעילים ישראלים, כדי ללמוד מקרוב על מצוקת התושבים. הרבה צבא, שדפקו על הדלתות, נכנסו לבתים והתחילו להוציא את האנשים עם הדברים שלהם. והם התחילו אחר כך ללחוץ עלינו שנעזוב את הכפר. הכפר נבי סמואל נכבש ב-67. 4 שנים לאחר מכן גורשו התושבים לאזור סמוך ובתיהם נהרסו. אזור הכפר הוכרז כגן לאומי, ובשנה האחרונה המינהל האזרחי החל לקדם תוכנית להקמת אתר ארכיאולוגי מסביב למסגד ולבית הקברות. בדיון בבית המשפט, כשנשאל נציג המינהל מה עם תושבי הכפר, הוא ענה, אין שם כפר. גם לדרום הר חברון הגיעו השבת פעילים כדי ללוות חקלאים פלסטינים. שוטר דרש מהם תעודות זהות כדי לברר האם הם אנרכיסטים. אנחנו לא סתם עומדים פה, גבר. אז למה אתה סתם? אנחנו עומדים פה למטרה לזהות על האנרכיסטים ולהחזיר אותם חזרה. בסדר? אתה לא צריך להיעלב מהשאלות שלנו. מה זאת אומרת? מי אתם, אני שואל? עוד הפעם, אנרכיסטים או לא אנרכיסטים? לאחר שהתברר כי בתעודות של הפעילים לא צוין כי הם אנרכיסטים, הם הורשו להמשיך בדרכם. למה אתה רוצה? מה אתה רוצה ממני שאני אעשה? שאלה פשוטה. הולכים את היל. אין לי בעיה, אז לא יכולת להגיד את זה לפני שעה? יש לי תעודת אנרכיסט. אין לי בעיה, בסדר. אם היית רוצה תעודת אנרכיסט, הייתי. אתם לא צריכים, אתם צריכים. רק תן לנו מוצא. לענות על השאלות שלנו, בסדר? יאללה, שיער טוב. את המהדורה פתחנו עם זכויותיהם של מאגרי עבודה בענף החקלאות ונסיים עם זכויותיהם של מאגרות עבודה בתחום הסיעוד. השנה נכנסה לתוקפה אמנת עובדי משק הבית של ארגון העבודה הבינלאומי והיא הושררה כבר על ידי 10 מדינות. האמנה מגדירה את זכויותיהם של העובדות והעובדים לשוויון זכויות בפני החוק, לחופש בחירה בין מעסיקים ולמניעת תשלום דמי תיווך בסכומים מופקעים עבור הזכות לעבוד במדינה זרה. בפועל, עובדות הסיעוד בישראל משלמות $8,000 בממוצע כדמי תיווך ומועסקות במשך 24 שעות ביממה בשכר מינימום ללא שעות נוספות. בשבת הקרובה, בשעה 19:00, ניפגש עם עובדות הסיעוד בגינת לוינסקי בתל אביב ונצעד לכיוון כיכר הבימה בקריאה לממשלת ישראל לאשרור האמנה ולמתן זכויות שוות למטפלות הסיעודיות. עד כאן צדר חברתי לפעם, שנה טובה ונתראה במהדורה הבאה.